עמותת חלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. השבוע אנחנו בעיצומו של חודש אלול. בהתחלה כבר עבר לנו כמה ימים טובים בחודש אלול, ואנחנו כבר בעבודה לקראת יום הדין הגדול והנורא, וזה כידוע כבר פרשת כי תצא. והיום נראה בעזרת השם יתברך, נדבר בעניין חודש אלול, נראה מה אומר הזוהר על המלחמה נגד היצר הרע בפרשת כי תצא. והנה עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו, כי תצא למלחמה על אויביך דאי הוא יצר הרע דענה צריכים למפק לקובלה במילין דאורייתא ולקטרגה וכדי נתמסר בידה דברנש כמדי תמר ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שוויון. אמר רבי שמעון וילדה תחת עבד כי ימלוך ונבל כי יסבע לחם דה יצר הטוב ישתבעי בידי ואי הוא מלך עליהם. אשת יפת תואר דהי נשמתם כמה דעת אמר אישה יראת השם היא תתהלל דהה בכל יומה ויומה אינון שיען ומנהיגין דנשמתין ואינון שיען ומנהיגין דעצר הרע אינון בקטרוגה תדירה מקטרגין אילן ואילן וכל שפין דגופה בצערה ביני ובין בין נשמתה ובין יצר הרע. והבאת אל תוך ביתך דתרחת מתמן ושפחה כדירת גברתה וכבר עוקים למילין וגילך את ראשה ועשת את ציפורניה ותתקה מהעוזו המדעתית בנחש והסירה את סמלת שביעה מינון כסות מסבה וזינין בשיל מחובה דאגלה דעה בחדמיתה ויענהו לבושי קודשה דקבילו בתורה דסיני וחד עבדוית אגלה עדו מני ואינו לבושי יקר דכתיב ותצלו בני ישראל את ידיעה מאחורב. ובאחתה את אביה ואת אמה ירח ימים דהי ירחה דאלול דבסליק משה לתורה למברחמין כמי קודשה בריחו בגין דשתבק לישראל על חובה דאגלה ובגין דה ובאחתה את אביה ואת אמה ירח ימים ברין דרלרייתה דקודשה בריחו וראייתה דאורייתא כמה דעת אמר ערוות אביך וערוות אמך לא תרלה ועל דה אמר דוד פל רמיים ירדו עיניי הלא שמרו תורתך ואבו ישראל רחקים ממלכה עלהו זמנם
עד יום עד כיפורי דנחית משה מן תורה ואבו ישראל ותעניתה כל ההוא יומם וכדי נדבק מנכה במטרוניתה כמה דעת אמר ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה רבי חייא פתח ואמר אם נסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם כמה אינו בני נשה אטימי ליבה וסתימי עינין דלה משכחין וליד עין בקרה דמראה הון תכתיב בה לו את השמיים ואת הארץ עליהם אני מלם איך ברום בני נשה להסתתרה מחובה יראו ואמרי מי רואינו מי יודענו וכתיב והיה במחשך מעשיהם לאן יתמרון מקמם למלכה דבנה פרטרין ועבד לחוט התמירין פסירין ליומין מרדו בפרטרין במלכה שכר עלי ומלכה בגייסון מה עבדו עלו תמר וגרמה יודחון נוקבי פסירין אמר מלכה נעביד אדלון ומקמה יתון בען הסתמרה הדאו דכתיב במסתתר באיש במסתרי ואני לא אראנו נאום השם הנאו דעביד עד נוקבי פסירי ועביד עד חשוכה ונורא ואתון איך יכלין תמרה כמיים תחזה כד ברנש חטא קמה מראה והמשיך גרמל את כסיה קודשה בריחו עביד בדינה בדגליה וכד ברנש עד כגרמה קודשה בריחו בא אל הסתרה לדלה התחזה ביום אף השם דוודאי בא אל איניש דלה התחזה קמה בחבלה קצר יעל עלמה דלה הסתכל בדעה כל עינון דתחזון קמה התלרשו לחבלה זהו כי תצא למלחמה על אויביך. אתם יודעים, כל יום ויום הגמרא אומרת יצרו של אדם מתגבר עליו ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. כל יום הוא בא עם כוח חדש. אפילו האדם מתגבר עליו אתמול, למחרת הוא בא, הוא רואה שהתגבר עליו, הוא מביא איתו עוד מחנה, צבא. לרשעים הגמרא אומרת לעתיד נראה להם יצר הרע כמו יתוש קטן, קטן כחוט השערה, ואילו לצדיקים נראה להם לעתיד שהקדוש הולך אותו לשחוט אותו, רואים אותו כמו הר שאין כמותו בעולם. איך זה? פרוטקציות. לאלה גדול, לאלה קטן, הללו בוכים והללו בוכים. הרשעים אומרים, איך כזה קטן, יצר הרע, כזה פעפוס קטן, יתוש קטן, דרכנו עליו, היינו הורסים אותו ברגע. והצדיקים שמחים, אומרים, איך זה כזה גדול, איך יכולנו עליו? בנו של עולם. איך התגברנו על הר כזה? איך זה? אלא אצל הצדיק בא אליו יצר הרע, אומר לו, תראה חביבי, תעשה כך, היום תלך לסינימה, היום תלך לפה, תלך לפה, מחר תלך לבית הכנסת, מחר תלך ללמוד תורה, מחר תלך לשיעור תורה. אומר לו, תלך מפה. אני לא, אני יש לי שיעור בזוהר הקדוש, מה אתה רוצה ממני? לך, לא בא אחריך. הוא לא יכול עליו. מחר הוא גודל, הוא לוקח איתו פמליה, מחר עוד הפעם בא אליו, נלחם בו, לא מצליח עליו. הוא אומר, לא מספיק הכוחות צבא שלי, אני צריך להביא עוד דיוויזיות. כל יום יצר הרע מביא איתו עוד ועוד ועוד, והצדיק גם כן גודל. למה? היום לא הצליח עליו, אז הכוח שלו גדול, אז מחר עוד פעם הוא בא, עוד הוא יכול עליו ועוד ועוד. לכן עד כל כך הוא נהיה גדול יצר הרע הזה, כל יום עוד כוחות ועוד כוחות, רואים אותו כמו הר גדול גדול גדול. והרשע בא אליו יצר הרע, יום הראשון הוא קטן, בא אליו, פיתה אותו. הוא אומר, מה הבעיה? מחר לא צריך לבוא עוד פעם עם כוחות מחודשים,
למה? זה הברנש הזה כבר ביד שלנו. אנחנו כבר מכירים איך לפתות אותו. וכן אז זה הדרך, כל יום מחר, אחר כך הוא שומע לפעמים איזה דבר תורה, איזה משהו, נכנס בו אש, לחזור בתשובה, דוחה אותו, יצר הרע, מצחק עליו. כל יום נותן לו טענות אחרות, והוא נשאר פיץ כזה, קטן. לכן נראה לו קטן, ואילו לצדיק נראה לו גדול. זה אמת לאמיתה. ולכן אומר לך התורה, כי תצא למלחמה על אויביך. עיקר המלחמה זה האויב האמיתי של הבן אדם. מי זה האויב האמיתי? זה יצר הרע. ואלמלא הקדוש ברוך הוא יש סייעתא דשמיא, אינו יכול לו. מנהוג שהקדוש ברוך הוא אומר, לכן לא כתוב כי תילחם. אתה יכול להילחם? אתה רק תצא למלחמה. רק תסכים לצאת. ואת העבודה אני אעשה לך. אני כבר אגמור עליו. אתה פיתחו לי פתח. תתחיל את העבודה ותראה איך שאני אגמור לך את העבודה. אתה רק תראה נכונות. תתחיל לצאת למלחמה. תצא למלחמה להילחם נגדו. ואני אגמור לך את העבודה. וזה כל יום. לכן אומר כי תצא. כי זה ראשי תיבות. כל יום תצא למלחמה על אויביך. ורבותינו אמרו, הגאון חידה אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, סופי תיבות אוהליך. הלא כתוב, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. מה התרופה של יצר הרע? זה התורה. אם אדם רוצה, איפה הלך? לאוהלה של תורה, באוהליך. אתה רוצה לנצח את יצר הרע? צריך אוהליך. תלך על התורה, ואז ונתנו השם אלוהיך בידיך. אין בעיה. ואז גם שבית שביו. מה זה שבית שביו? למה יצר הרע? מה הוא עושה? הוא לוקח לשבי את כל הקדושה והדברים הטובים שבן אדם סיגל, מכניס אותם אצלו לסטרה אחרה. הוא מחפש את הכוחות הטובים של הבן אדם, לקחת אותם אליו. אבל כאשר האדם הוא נלחם ביצר הרע ומנצח אותו, כל מה שהוא לקח בשבי הוא מחזיר ושבית שביו. מה הוא נלחם? אדם לוקח. אדם לוקח בחזרה. הקדוש ברוך הוא מחזיר לאדם בחזרה. זה הכל. וזה דבר, היצר הרע הוא רוחני, זה אש. אם לא שהקדוש ברוך הוא ממש עוזר לו, אדם לא יכול. למה? זה כמו זבוב. אתם יודעים, זה קליפת זבוב יצר הרע. הוא הולך ובא, הוא הולך ובא. גירשת אותו עוד פעם הוא בא. גירשת אותו עוד פעם בא. והוא מנסה איפה יש מקום פתוח, ללכת למצוץ. מה הולך הזבוב? איפה הוא הולך? איפה יש מקום פתוח, הוא הולך מוצץ דם. הוא נכנס, איפה יש חלון? זה הפתח שלו, שם הוא נכנס. אתם יודעים, רבותינו אמרו, הזבוב, יש לו 500 עיניים. אתם יודעים מה זה כזה זבוב אחד קטן? יש לו 500 עיניים קטנות. ככה שטן. יש לו עיניים בכל הצדדים, כולו מלא עיניים. הוא הולך איפה שהוא מוצא מקום להיכנס, שם הוא רוצה להיכנס. הוא נותן לבן אדם מנוחה, כמו זבוב. הוא הולך ובא. לכן עכשיו, לאיפה אדם ינוס? איפה אדם ילך? לחודש אלול. חודש אלול זה המלחמה. הוא נלחם, יש סייעתא דשמיא גדולה מן השמיים להילחם ביצר הרע. עכשיו זה חודש אלול. ולכן צריך עכשיו מי שרוצה לזכות לכל השנה, שתהיה לו שנה הבאה עלינו לטובה, שנת השמיטה. שנה חשובה, גאולה פרטית, גאולה כללית, שיהיה לו בריאות והצלחה ותורה ויראת שמיים וחיים טובים, פרנסה טובה. העבודה חייבים לעבוד בחודש אלול. למה? מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. אתם יודעים, מי שלא מכין בערב שבת אוכל, שבת אי אפשר לבשל. מה יאכל? אם לא יכניס חמינדוס, לא יכין חמין, קובה והכל בערב שבת, אחר כך מה יאכל בשבת? אין לו מה לאכול.
יום המכין לשבת זה יום שישי, הוא מכין ליום השבת זה יום השביעי. חודש אלול זה חודש השישי בחודשים. זה הולך ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול. זה חודש השישי. זה ערב שבת. מי זה השבת? זה החודש השביעי, זה חודש תשרי. זה השבת. אם הכנת עצמך בערב שבת, בחודש אלול, שזה ערב שבת, יש לך מה לאכול בשבת. בחודש תשרי, הפרנסה תהיה בסדר. התורה שלך תהיה בסדר. כל החיים שלך יהיו בסדר. אין מחלות, אין בעיות, אין צרות. אין בעיות. זהו זה. אז לכן, זה צריך, לאיש יש לו, כי תצא למלחמה. יש לו 3 דברים מלחמה. א', כל תף זה תפילין. ככה אומר רבי יעקב אבוחצירא. צדיק זה ציצית. ואלף זה אות. איזה אות יש לנו? אות שבת. כי אות תפילין כבר לא אמרנו. זה אות שבת. זה אדם יצא למלחמה על זה. גם כן זה תפילה, צדקה ואור. שזה אור, זה התורה. נקראת אור. היא נותנת את האור הכי גדול. זה צריך לדעת את זה. שאדם, זה המלחמות הכי קשות. היסודות של עם ישראל. גם אצל האישה. כתוב כי תצא מחנה על אויביך. מחנה זה ראשי תיבות. מם זה מם ח' מצוות חלה. זה מם ח' של מחנה. ואחר כך יש לך נידה. נון של מחנה. והי של מחנה זה הדלקת הנר. זה על ידי זה ונשמרת מכל דבר רע. רק אדם יצא כשברוך הוא ייתן אותו בידו. לא ידאג. לכן חייבים בכל הכוחות לעשות את העבודה. אין דבר כזה שאדם יוותר ליצר הרע. לא יוותר לו. בשום אופן ופנים יעמוד עליו בכל הכוחות שלו. לא ייתן לו ליצר הרע. יש לנו ברוך השם איפה לרוץ. אדם קשה לו, ירוץ לתורה. יש מה לתת לאדם. כוח לתת לו. לכן עכשיו זה הזמן. איך אמרו רבותינו? אחרי ארי ולא אחרי אישה. מתי אדם יעשה תשובה? אחרי חודש אב, שזה ארי. לא אחרי אישה, אתם יודעים. חודש אלול זה מזלו ביטולה, זה אישה. לא יחכה אחרי חודש אלול, יגיד יגיע ראש השנה, אני אעשה תשובה. לא! עכשיו! כשהוא עכשיו, בתחילת אלול. כמו שאמרו רבותינו, אני לדודי ודודי לי. אם אני לדודי לי, הקדוש ברוך הוא איתך. אם אתה לא עם הקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך? לא תצליח בזה. לכן, אתם יודעים, אני לדודי ודודי לי, זה הגימטריה אני, לדודי ודודי לי, אני זה 61, לדודי זה 54, ודודי זה 30, לי זה 40, ביחד יעלה 185. כמניין אל מלא, א' למד, שזה הפסוק הזה, אל מלא, אתם יודעים, רבנו הארי אומר, זה היקף, זה כל הרחמים הגדולים, אין מלך יושב על כיסא רחמים, הם באל מלא. לכן, סופי תיבות שלהם, אני לדודי ודודי לי, זה 40. זה 40 יום הקדושים הללו. והאותיות האמצעיות של אני לדודי ודודי לי, זה, הראשונות זה אלול. הסופיות זה 40 יום. ובאמצע יש לי באני, יש נון. נון זה 50 יום הללו. שיש 40 יום, אבל עד זה 50 שערי בינה. בימים הללו זה עולם הבינה. היא פותחת את השערים לתשובה. אחר כך דודי, דודי לי, אני לדודי ודודי לי. יש לי פה באמצע אותיות דוד ודוד. זה דוד. כמה זה עלה? י"ד. זה יד ויד. אם אתה רוצה, אם אתה תושיט יד לקדוש ברוך הוא לתשובה, הקדוש ברוך הוא פותח לו, לך את היד שלו, לקבל אותך בתשובה. ביחד נהיה כוח. נהיה לאדם כוח. וגם דוד
יש דוד ויש ידיד. בידיד יש גם כן פעמיים יד ויד. זה ידיים, יד ליד, בעד תשובה. וגם זה דוד. זה הקדוש ברוך הוא נקרא דוד. תדעו לכם, הדוד, הוא לא בא כל יום, הוא בא פעם בשנה לבקר. הוא בא עכשיו בחודש אלול. כשברוך הוא יורד אלינו בחודש אלול, צריך לנצל את הזמן. ולכן בואו נראה עכשיו מה אומר הזוהר, ונשתדל, חזק חזק, לקיים מה היום אומר לנו הזוהר, כי זה המלחמה הגדולה, צריך לנצח. החוכמה שאנחנו ננצח את יצר הרע. לא יצר הרע ינצח אותנו. הוא עובד בכל הכוחות שלו, יש לו תכסיסים. אנחנו צריכים לנצח אותו במלחמה. אין. תתפלל לפני השם יתברך. גם שמעתי פעם, שאמר לנו הרב, כי תצא למלחמה זה ראשי תיבות כותל. הוא אומר, תלך לכותל, תפקד לפני השם יתברך, ותצא למלחמה. אל תדאג. כי תצא למלחמה, לא יבך אדם ויצר הרע. אתה רואה? רבי שמעון אומר, תדע לך, האויב האמיתי של הבן אדם זה יצר הרע. כמו שאמר לו אריסטו, לישעיה הנביא, לאלכסנדרוס מוקדון, סליחה. אמר לו, תדע לך, אתה כבשת את כל העולם. את כל העולם כבשת. אתם יודעים, אלכסנדרוס מוקדון כבש את כל העולם. כשבא לארץ ישראל, בא להילחם בארץ ישראל, יצא נגדו, יצא אליו לקבל את פניו שמעון הצדיק, שהיה אז הכהן הגדול בירושלים, יצא לקבל את פניו עם תינוקות של הכהנים. כולם לבושים תכלת וארגמן, ובידיהם כל אחד בזרוע שלו ספר תורה. וכשראה אותו, אלכסנדרוס מוקדון ושמעון הצדיק ירד מהעגלה שלו ובא אליו, ברגלי. אמרו לו, עבדיו, מה אתה עושה? הוא אומר, מה אתם מדברים? כל מלחמה שאני רוצה לדעת אם אני מנצח, עד שאני לא רואה את הדמות הזאת של שמעון הצדיק, אני לא יוצא למלחמה. כשאני רואה את הדמות הזאת, אני יודע שאני מנצח במלחמה. לא ירד לקבל את פניו? שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואז עם חכמי ישראל הוא רצה לעלות למעלה. כמו מטוס למעלה, לראות את העולם שהוא כדורי. חכמי ישראל עשו לו פטנט, איך באמת יצליחו לעלות אותו למעלה. עשו לו, פעם סיפרתי לכם על זה. עכשיו לא הזמן. העיקר שאמר לו אריסטו לאלכסנדרוס מוקדון, כבשת את כל העולם. אבל יש מלך אחד, כל המלכים כבשת. נלחמת עם דיוויזיות הכי גדולות. אבל יש מלך אחד שלא כבשת אותו. הוא אומר, מי זה? הוא אומר, מלך זקן וכסיל. הוא אומר, איפה הוא נמצא? הוא אומר לו, בבטן שלך. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. מי שיודע להילחם ביצר הרע שלו. בתאוות, במותרות. שהוא כל פעם לוקח אותו, תלך לפה, תעשה העבירה הזאת. המותרות האלה, תלך אחרי, וילכו אחר ההבן, ויהבה לו. זה העבודה של יצר הרע. להוציא את האדם מן הדברים האמיתיים. וזה האדם צריך, לא ישמע לו, ילחם בו. זה שאומר הזוהר הקדוש, דע לך, כי תצא למלחמה, על אויביך דאי הוא יצר הרע. דענה צריכים לבפק לקובלה במילין דאורייתא ולקטרגה וכדי נתמסר בידה דברנש. ראית מה שאומר? אומר צריך לצאת במה המלחמה נגדו? בדברי תורה. תלמד תורה. כל יום דף יומי. כל יום דף זוהר. זה מציל את האדם. כמה עולה דף יומי? עולה בדיוק כמספר מקווה. מקווה בדיוק יעלה 151. דף, כמה עולה דף? 84. יומי, יוד ווו זה 16. מם ויוד זה 50, זה 66.
ועוד אמרנו 84, כמה יהיה? 150. עם הכולל, 151 דף יומי. מקווה. זה כמו שאדם טובל במקווה, כל הטומאה שעליו פורחת. וחודש אלול זה המקווה. אמרתי לכם כבר שבוע שעבר, המקווה יש לו 40 שאה. כל שאה יש לו 24 לוג. 24 לוג כפול 40 זה 960. כבניין 40 יום שעכשיו יש לנו, שהם 960 שעות. מי שנזהר בהם הוא טובל במקווה. דף זוהר, פעמיים מקווה. יש לו כוח גדול הזוהר. דף 84. זוהר, כמה יעלה זוהר? זין ווו? זין ווו זה 13. ויש לך ועוד ה' 18. ועוד רש 218. ועוד 84, בדיוק 302. בדיוק. דף זוהר זה בדיוק, לא צריך קודדים גם כן. הוא הולך לך פעמיים מקווה. כלומר, אדם כל יום ילמד דף יומי, דף זוהר. יראה יצר הרע, הולך. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, ולקטרגלה. אומר, על ידי, עד שאדם לומד תורה, התורה היא נלחמת ביצר הרע. היא נלחמת, נכנסת בו, בתוכו, הלימוד שהוא לומד, ונלחם עם היצר הרע, וזורק אותו החוצה. כמו שאומר, אוי כל צמא, לכו למים. מי זה כל צמא? צמא זה יצר הרע. ומה שמו? סמך מהם א' למד. סמך מהם זה 100. א' למד 131. צמא צדיק מהם א' 131. כל צמא, מה תעשה איתו? לכו למים. אין מים, אין התורה. שם תכניע אותו. וכדן יתמסר בידה דברנש. כמעדי תמר ונתנו השם אלוהיך בידיך ושבית שביו. ראית? שבית שביו, כל מה שהוא שווה יצר הרע, לקח לך, הכניס את הסטרה אחרה, עכשיו אתה תוציא את זה בחזרה. על ידי מה תוציא? על ידי שביו. תראו, שביו זה ראשי תיבות. שמעון, בר, יוחאי וחבריו. איך תוציא כל מה שהוא בלע לך, תוציא החוצה? על ידי תורת רבי שמעון, בר, יוחאי וחבריו, תוציא את הכל החוצה. ותראו, זה פלא פלאות. אתם יודעים שכל הרבנים המקובלים הגדולים אומרים בחודש אלול יש סגולה גדולה שאדם יקרא תיקוני הזוהר. כל חודש אלול. זו סגולה גדולה. יש תיקוני הזוהר, שידר אותם רבי שמעון בר יוחאי. שני חלקים. יש שם 70 תיקונים. עמילת בראשית. 70 תיקונים. יש בזה סוד גדול לתקן את הנשמה של הבן אדם. מזכך אותה, מכין אותה, שיהיה לו שנה מבורכת. שיבוא בראש שנה, שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותו, שנה הזאת, לחיים טובים ושלום. שנה של בריאות, של פרנסה, של הצלחה בתורה, ביראת שמיים, במידות טובות, הוא בניו כל הימים. זה סגולה לקרוא תיקוני הזוהר. הוא לוקח את זה איתו, כל פעם שיש לו זמן, קורא קצת, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. איך מתחיל תיקוני הזוהר? התחיל אותו אליהו הנביא, זכור לטוב. מה הוא כותב בו? הוא מתחיל ככה. רבי שמעון בר יוחאי אזל וערק למדברה דלוד. ככה הוא מתחיל. רבי שמעון הלך, אזל וערק למדברה דלוד. שימו לב. אזל וערק למדברה, ראשי תיבות אלול. רבי שמעון אזל וערק למדברה. זה ראשי תיבות אלול. אבל כמה ימים קוראים את תיקוני הזוהר? מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. כמה ימים זה? 40 יום. לאיפה הלך רבי שמעון? למדברה דלוד. לוד למד וו דלת זה 40.
הוא אמר לך, דע לך, 40 יום תקרא המדבר, תקרא תיקוני הזוהר. זה אליהו הנביא אומר את זה. רבי שמעון איפה הלך? ומה זה בא לרמז? זה בא לרמז, דע לך, באלול, אתה רוצה להצליח? תברח למדברה. למדבר. אם אתה תהיה בתוך העיר, אתה לא יכול להתבודד ולהתקשר לקדוש ברוך הוא כמו שצריך. איפה זה המדבר שלנו? בתי כנסיות, בתי מדרשות. איפה שמדבר, מלשון דיבור, ודיברת בם, שלו, וגם יסגור את הפה שלו, לברוח מהמדבר, מהמדבר, למדבר, לבתי כנסיות, לדבר ודיברת בם. אתה רוצה לפתוח את הפה שלך? תפתח בדברי תורה. למה? כל עמל אדם לפיהו. תדעו לכם, כל הצרות של הבן אדם, זה מה מהפה שלו. כל הטובות גם יבואו מהפה. על ידי לימוד תורה, דברים טובים, אדם יכול לקנות את החיים שלו. הכל תלוי בפה. אתם יודעים שהיה, בדור הקודם, היה רב חיים ברלין. נפטר רבי יצחק בלזר. בא אליו בחלום באותו שבוע, בליל שבת קודש שהוא נפטר. רבי יצחק בלזר היה גאון המוסר. היה גאון עולמים בתורה. כל הישיבות הליטאיות לא זזים מרבי יצחק בלזר. בא אליו, הנכד שלו היה פה אצלנו בישיבה שנים. בא אליו בחלום, לרב חיים ברלין. ראה אותו, אמר לו, תגיד לי, רבי יצחק, שואל אותו רב חיים ברלין, מה נעשה בדלך למעלה? אמר לו, אני רוצה להגיד לך שעומק הדין קשה. אין מה לתאר כמה שאדם יחשוב שהוא חושב שהוא יודע מה זה עומק הדין, עוד הוא לא יודע כלום. לא מוותרים על קלה כבחמורה. שם זה ייקוב הדין את ההר. אין פרוטקציות. אין דבר כזה. יש דבר אחד. מקפידים מאוד מאוד, הרבה על הפה. על הדיבורים שאדם מוציא. למה אדם חושב, זה דבר קל, מה יש? הוא מדבר. הדיבור זה דבר הכי חשוב בעולם. למה כשאדם מדבר דבר תורה, תלמוד תורה כנגד כולם. אם אדם מדבר דברים בטלים, זה כנגד כל העבירות. לשון הרע, שקר, זה הכי קשה. זה מקלקל את הכל. הוא אומר, אבל אגיד לך, יש תקנה אחת, זה לימוד תורה. מי שלומד תורה ועוסק בתורה והולך לתורה, זה הדין שלו אחר. אין מה לדבר. מרחמים עליו. למה? כתוב מרפא לשון עץ חיים. זה יש לו פרוטקציה קצת. דנים אותו חזק, אבל יש לו איזו החלקה. יש לו חומר להוציא את הכתמים. כיוון שהוא למד תורה, הוא יצר חומר שלהוריד כתם זה ברגע אחת נמחק. בלי הרבה עבודה. לא צריך הרבה מכות לתת שירד האבק הזה. הוא מהר יורד, מי שלומד תורה. זה מעלה של מי שקובע עתים לתורה והולך כל יום ללמוד תורה. שזה יש לו חומר מיוחד, הוא מייצר אותו, שזה מוחק. ותדעו לכם, זה אמת לאמיתה. אנחנו היה אצלנו, הרב הגדול, רבי נתן סלם, שאנחנו הכרנו אותו. היה המורה של כולם בתלמוד תורה, מגן דוד, שהיה פה. חכם בן עוז זה היום רבי אברהם סלם. הוא היה צדיק גמור. הוא היה עוזר הרבה לגאון הגדול בזמנו, לפני 60-70 שנה, רבי יוסף ידיד הלוי. היה גאון, רב גדול של כל הבוכרים.
היה פוסק גדול. עזר לו הרבה, היה לו איזה, ביקש ממנו רבי יוסף ידיד, שידאג לו על הלוויה, על הכל, הסדר של אחרי מותו והכל. אמר לו, תשמע, אני הכל מתחייב לעשות. אבל תנאי אחד, לא כסף, לא זהב. תבוא, תגיד לי אחר כך את חומר הדין בעולם העליון, מהו? אמר לו, אני אגיד לך. אני אבוא. הוא מספר רבי נתן סלם, יום אחד הוא חולם שהוא נמצא בחצר הגדולה בבוכרים, באחד הבתי כנסיות, אני לא זוכר איזה. בחצר בחוץ, היה שם חתונה. אז היו עושים את החתונות בחצר. והוא שם בחתונה. אמרו לו, אתה יודע, הרב ידיד נמצא בפנים. הבית הכנסת. הוא אומר, כן, אני גומר את החתונה, אני נכנס אליו. ככה עשה, גמר את החתונה, נכנס. רואה את רבי ידיד. אומר לו, כבוד הרב, הלא, הרי אתה כבר אחרי מות קדושים, כבר נפטרת מן העולם, הלכת מן העולם. איך אתה עכשיו, איך הגעת לכאן? אומר, באתי, הלא התניתי איתך, תנאי כפול, כתנאי בנגעת ובני רבן, שאני אבוא ואספר לך מה הולך, אם אני אוכל אני בא. באתי. אומר, עומק הדין קשה מאוד מאוד. ויש שם ספר פתוח ישן, ועל הכריכה היה איזה לכלוך. אמר לו, תראה את הלכלוך הזה, תנסה להוריד אותו. הוא לא יורד. מה שמנסה להוריד לא יורד. הוא אומר, בשביל להוריד הוא לא צריך לקרוע את זה. בלי שיקרע, אתה לא תוכל. הוא אומר, מי שלומד תורה, כל כך שהתורה חשובה לפני השם יתברך, הוא מייצר חומר כזה, ששמים את זה על הדף, תח, ונעלם כל הכתם הולך, בלי לקרוע בכלום. זה כוח התורה גדול. כמה היא מרפא. כמה היא מרפא התורה. כמה זה קשה מאוד. לכן צריך הרבה אדם. השתדל. זהו, כל עמל אדם לפיהו. גם לפיהו זה בדיוק 131. כמו סמך מם, א' למד, כל עמל אדם לפיהו. לפיהו, כמתריה, סמך מם, א' למד. 131. וכל עמל אדם לפיהו ביחד יעלה 361. כמניין השטן. זה הכוח בשטן גדול מאוד. צריך להכניע אותו לגמרי. אז אתם ראיתם איך זה מרומז כל תיקוני הזוהר? רבי שמעון עזלה והרק למדברה ליהוד, זה חודש. זה גם בא להגיד בן אדם, יותר טוב לך, תתחבא. אתם יודעים, האמת שהרבנים הגדולים הצדיקים היו הולכים, מתחבאים. למשל, עכשיו מגיעה הפטירה של רבי יוסף חיים, בי"ג באלול. אתם יודעים, רבי יוסף חיים, שבוע הבא נדבר עליו. אתם יודעים שרבי יוסף חיים עליו השלום, כל חודש אלול, שבועיים, היה הולך בבגדד, מתחבא בקבר יחזקאל הנביא. לוקח איתו מניין, איזה צוות חבורה שלו, כולם אסור להם לדבר, צריכים ללמוד, עושים שם 2 שבתות, שבועיים ימים. מתבודד, לומדים, גורסים. רק עם הקדוש ברוך הוא, להכין את עצמו ליום הדין הגדול והנורא. והיה לוקח איתם גם אופה אחד. למה? צריך להכין לחמים, לכבוד שבת. אוכל, אז לא היה לחם מוכן. צריך יביא אופה, לפחות לחם טוב, לכבוד שבת. למה? בלי שיהיה לרב את הפיתות העיראקיות, לכבוד שבת לא ילך. צריך לו הפיתה המיוחדת. היה לוקח איתו אופה, שם כבר הם בנו להם פורן לכל זה. שנה אחת לא הביאו איתם את המערוך והארוך, והיה עיסה גדולה ערב שבת, והוא לא יודע מה לעשות. בא לרבי יוסף חיים, אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע, העיסה, הכל מוכן,
אבל לא יודע איך היום נערוך את כל הבצק הזה, זה הרבה עבודה. אני לבד. אמר לו, הרב, בוא תראה לי את הבצק, איפה הוא? רק הרב שם את הידיים שלו, כל הבצק לבד. הכל, הופ, נהיה לבד, נהיה רכבת אחת ארוכה. הכל, רק היה אומר לו, תחתוך ותשים, תחתוך ותשים, זה הכל. הכל נהיה לו בפעם אחת. ידוע שרבי יוסף חיים גם איך כתב את כל הספרים שלו, והיה לו השבעת הקולמוס. הכל היה כותב ברגע אחת. ואתם יודעים, רבי יוסף חיים נפטר בי"ג אלול. איך הוא נפטר? בדרך ליחזקאל הנביא. למה? לא לקחו איתם מספיק מים. הוא היה בריא, הכל היה בסדר. כי 76 היה. בריא, חזק, הכל בסדר. הלכו, לא היה מספיק מים, התייבש בדרך. מה שהלכו להשיג מים לא הצליחו, רבי יוסף חיים נפטר כך. התייבש בדרך לרבי יחזקאל הנביא. אבל הנה אתה רואה איך שהם היו הולכים, הגיע זמנו, איך שהם היו הולכים להתבודד. בלי זה אנחנו לא יכולים ללכת לא למדברות ולא למקומות, אבל כל אדם, אם רוצה להצליח בחודש אלול, חייב הוא להשתדל בכל כוחו לקחת לו כל יום איזה פרק למחשבה, זמן, להתבודד בו. אי אפשר, למה? אחר כך הוא יצר הרע, יחטוף לו את הכל. ייקח לו את כל החיים שלו. אם הוא, כמו אי אלמה כבי הילולה דמי, חטוף ויכול חטוף בריך. אם לא תצליח עליו. מה אדם יכול? יעשה. לכן כל יום מתבודד. מה זה להתבודד? ייקח לו באיזה פינה, באיזה מקום שלא מכירים אותו. למה איפה מכירים אותו? לא נותנים לו לחיות. ילך בבית שלו, עם אשתו שמה והילדים שם, גם כן הם מפריעים אותו. מה, יתרגז עליהם? לא ידבר איתם? לא יכול. מה יעשה? ילך לאיזה בית כנסת של אמריקאים, שאף אחד לא מכיר אותו, שקנזים. לא מכירים אותו. איזה פינה. שם יישב, ילמד קצת מוסר, ואז יעשה לו חשבון נפש, מה היום עשה, מה המצב, מה העבודה שלו, איך הוא לומד, הוא מתקדם, לא מתקדם. כמו רואה חשבון, לא רואה בדיוק מה החשבונות שלו, בדיוק חייב שאחר כך יהיה בעיות, חייב לדעת בדיוק את העניינים. יודעים מה, רואה חשבון, איך לראות, לעשות חשבונות, אם לא כן יהיה אחר כך מסכן. אם לא יעשה חשבון נפש, אחר כך האדם הולך מדחי אל דחי. יצר הרע סוחב אותו יום אחד לפה, ויום אחד לפה, ויום אחד לפה. עובר עוד יום ועוד יום ועוד יום, מצחק עלינו יצר הרע. הנה כבר עבר לנו איזה 5 ימים שהחודש אלול. מה עשינו ב5 ימים האלה? שמנו כל יום לסליחות, חננו להשם, עשינו חשבון נפש. יצר הרע אומר, יאללה, תשמע, אתה יודע מה? ממחר. מחר. היום תמשיך, מחר. כמו עושה דיאטה, הוא אומר לו, אתה יודע מה? היום תאכל, מחר תעשה דיאטה. כך זה יצר הרע עובד. לא נותן לבן אדם להתקדם, לא נותן! עושה בעיות גדולות. אם אדם רוצה להצליח, לא ייתן לו, יחטוף לו. כמו, אתם יודעים שהיה הסיפור עם השועל. יום אחד, זה השועל הזה, מצא לו איזה פרדס אחד, איזה מקום, איזה בית, ראה איזה... היה רעב הרבה, איזה 3 ימים לא אכל. עבר באיזה בית, הריח ריחות, אין כמותם. נכנס, רואה דרך החלון, חביבי, שולחנות ערוכים, בשר, כל טוב סלע. אומר, זה סעודה, כמו זה שנים רבות לא אכלתי. משהו טוב. אמר, בעוד שלא יבואו הבעלים, הוא יושב ואוכל. אומר לעצמו, אני כבר אקפוץ לברח לפני שיבואו, אבל אומר, לא, יש פה, אני רואה, מזה לא טעמתי. עוד הוא רוצה ללכת, מזה לא טעמתי. עוד הוא רוצה ללכת, מזה לא טעמתי. טעם מזה, הופ! נכנסו הבעלים. עכשיו תפסו אותו. עכשיו, מה יעשה? אמר, אני אעשה דבר כזה. אעשה עצמי מת.
מה יעשו לי? קחו אותי, זרקו אותי בצד, ואני אברח. עשה עצמו מת. הנה נכנסו כל המשפחה וכל הקהל. זה היה סעודה של קהל גדול. כנראה סיום מסכת יבמות. באו שם, נכנסו, סעודה. רואים, אחד אומר, אתה יודע, שמעתי, זה שועל, אכל לנו את הסעודה, אבל עכשיו מת. אכל כנראה יותר מדי. אחד אומר, אני שמעתי, השן של השועל, יש בה סגולה גדולה מאוד. כדאי להוציא לו, אומר, מוי ואבוי. טוב, נסבול את הכאב הגדול הזה, ניקח אותו עלינו, יאללה. לקח איזה פלייר, כן, זה רוצה לצרוח, אבל מה יעשה? עשה עצמו מת, למה אחר כך יהרגו אותו? עזב. אמר הלך, בא אחד אומר, אתה יודע, אני רוצה את הזנב של העולם, מה? זה סגולה גדולה בשביל לעשות השטריימל, ולטטות את הבית, וזה, שמעתי לו סגולות גדולות. חתך לו הזנב, אומר, יאללה, מה נעשה? בלי זנב. בא אחד אומר, אני שמעתי סגולה גדולה, העין שלו. זה אומר, עכשיו מה נעשה? נהיה עובר? יהיה לו רק עין אחת. הוא אומר, טוב, הוציא לו את העין, קרא לו איזה כאבי. אחד אומר, תשמע, אני שמעתי העור שלו, כדאי להפשיט לו את כל העור, אני לוקח את העור. זה שמע את זה, אמר, אם עוד רגע אני נלך, אוקיי? לא יישאר בשום דבר. קפץ ברח! רגע, ברח! הוא אומר, כל מה תוכל להציל, כל פחות מה, הלך עין אחת, הלך זנב, הלך שן, הלך. אבל כל פחות הצלתי את עצמי, מה הצלתי? הוא אומר, אותו דבר זה הבן אדם. כל השנה אכל, הלך אחרי המותרות, אחרי ההבן, ויהבנו! אבל לכל הפחות, מה אפשר להציל את עצמו שיברח? בעוד מועד! ייקח את הרגליים שלו ויברח. לא ייתן לו, יאכל לו. הכל ייתן לו. לא יוותר לו. עכשיו בוא נראה מה אומר רבי שמעון. אמר רבי שמעון, וילדה תחת אבן כי ימלוך ונבע כי יסבלחם. מי זה? בכלל לא נותנים לעבד שזה יצר הרע למלוך על האדם. ונבל איש נבזה כי יסבלחם. זה היצר הטוב השתבאי בידי, והוא מלך עליה. הוא נהיה מלך עכשיו על יצר הטוב, היצר הרע הזה. עכשיו מה אומר? תראו מה שאומר הזוהר. כי תצא אל המלחמה יוריך, וראית בשביה אשת יפת תואר. אומר הזוהר, אשת יפת תואר די נשמתה. זה הנשמה של האדם. כמה דעתה מאישה יראת השם היא תתהלל. זה אישה יראת השם, זה הנשמה. דעה בכל יומה ויומה אינוסי על מנהיגין די נשמתה ואינוסי על מנהיגין יצר הרע עינון בקדרוגת הדירה. מקדרגין אילן באילן וכל שפין גופה בצער רע בעיניו בין נשמתה ובין יצר הרע. זהו זה. לפתח חטאת רובץ. קודם כל בא יצר הרע, אחר כך בא יצר הטוב. כבר האיברים של הבן אדם הם מורגלים עם יצר הרע. כשבאה לו הנשמה, מתי היא באה? בגיל 13, בגיל בר מצווה. כמו בשביל זה עשה רבי שמעון, תראו בזוהר חדש מביא, רבי שמעון עשה סעודה גדולה לכבוד בנו רבי אלעזר, ביום שבאה לו נשמה גדולה מלמעלה, באה לו יצר הטוב. עכשיו, אומר הזוהר, כל היצר הרע, כל צד המחנות הללו והמחנות הללו, כל הזמן בריב. יצר הטוב עם יצר הרע. בא יצר הטוב אומר לו, תעשה כך! יצר הרע מושך אותו לכאן, יצר הטוב לכאן! זהו, וראית בשביה אשת יפת תואר. וחשקת בה. אתה רוצה אותה אליך. זהו זה. כי תצא למלחמה לא יביך, זה יצר הרע. תנא השם לא יביך בידיך, זה את היצר הרע. ושבית שביו, כל מה שלקחת והצלחת, זכית. עכשיו, אם כן,
וראית בשביה איך שתפתוח, זה הנשמה הקדושה. תראה אותה איך שהיא תמה והיא נקייה, והיא תחת היצר הרע. עכשיו על ידי התשובה, בוא נראה מה אומר. והבאתה אל תוך ביתך, עדי טרחת מתאמן, ושוחקת דברה כתירש גברתה, וכבר רוקים לה מילים. אתה עכשיו מוציא אותה תחת השלטון של יצר הרע. למה? הנשמה תחזיר אותה לתוך ביתך. מי זה ביתך? זה הגוף שלך. קורות ביתך, זה הגוף. וגילך את ראשה. קודם כל, דבר ראשון, כל המחשבות הרעות, תגלח אותן. תוציא הראש, יש בו כל המחשבות הרעות. גילך את ראשה ועשתה את ציפורניה. ציפורניה זה המותרות. כל המותרות, למה? זה הציפורניים נקראים המותרות. צריך לא לחשוב מחשבות רעות. גילך את ראשה מכל מיני מחשבות. ואחר כך המותרות. ואחר כך, והסירה את שמלת שביה, ותתקה מעוז ועמד להצפיש מלאך. אחר כך, והסירה את שמלת שביה. מה? שתסיר מעינון כיסוד עם שעבה וזינין בישיל בחובת העגלה. תאבך כתמידה אביה לאו לבושי קודשה. תקבלו בתורה די סיני. בהתחלה היה לעם ישראל, אחרי שקיבלו בהר סיני, כמו שהגמרא אומרת ביבמות, עכשיו למדנו את זה. ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו מתן. כל הסטרה אחרה שהכניס השטן, היצר הרע, הנחש, הכניס בחווה, הישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו מתן. אומות העולם שלא עמדו על הר סיני, ואז חזרה להם הלבוש הרוחני לעם ישראל. אבל אחר כך, שעוד פעם עשו את העגל, עוד פעם חזר בחזרה. כל הלבוש הטמא וכל הצרות חזר בחזרה. והסירה את שמלת שביה מינון כסום צעבה וזינין בשין מחובת עגלה. זה היה בקדמיתה, אביה לאו לבושי קודשה, תקבלו בתורה די סיני. תעבדו יד עגלה, עדו מנהים לבושי יקר. והתנצלו בני ישראל את ידיעה מאחוריהם. ואז מה תעשה לה? ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים בירחת אלול. ראית? זה חודש אלול, ירח ימים. למבעה רחמים כמקודש בריחו. בגין דשתבק לישראל על החטא של העגל. ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. בגין דגלה יריתה דקודש בריחו. יריתה דאורייתא. כמה דעת אמר. זהו זה. זה צריכים עם ישראל לדעת. אין דבר גדול שבחודש הזה האדם ירבה בלימוד תורה, בתפילה, בבכיות, בתחנונים לפני השם יתברך. האדם ידע לו, התורה היא מסדרת את הבן אדם בכל העניינים שלו. שום דבר לא יקרה לבן אדם רק בתנאי אחד, שילמד תורה. הכל הקדוש ברוך הוא יעשה לבן אדם, הוא יצא למלחמה, הוא יסדר, הוא יעשה, רק אנחנו שנעסוק בתורה הקדושה. אם אנחנו עוסקים בתורה הקדושה, אין למעלה בזה. אין שום דבר שלא תמצא אותו בתורה. הכל, אתם יודעים שיש, עכשיו בפרשת השבוע, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך. יש בזה הרבה דברים גדולים. ואני אספר לכם מעשה שהיה עם מורנו ורבנו ראש הישיבה, פורת יוסף, רבי עזרא עטיה, רבי שלו. אתם יודעים, רבי עזרא עטיה היה כל הזמן לומד תורה. לא פסיק גרסה מפומי. כל הראש שלו היה בתורה. בפעמים שהיה הולך בדרך, הוא לא יודע איפה הוא הולך. שכח, הוא שואל את האנשים איפה הוא. הוא לא יודע, הוא רוצה, הוא שואל אותו איפה כבודו הולך. הוא הולך לבית. אבל רואים אותו כבר ברחוב בצלאל. הוא היה גר בתחילת רחוב מתתיהו. רואים אותו ברחוב בצלאל. מה הקשר שלו? עבר את כל מחנה יהודה, ואת כל ישיבת נהר שלום, ואת הכל, הגיע בכלל לצד השני. למה כל הזמן הראש שלו היה בתורה. היה פה המלחמה, חיפשו אותו, את רבי עזרא עטיה, שלחו אותו למצרים, שלא ילך לצבא, אז זה היה. שמה, הוא היה כל הזמן ראש ישיבת פורת יוסף, מלמד תלמידים. שם שמו לו במצרים, היה כל עיקר עם ישראל היו במצרים. שמו לו שמה תלמידים, שילמד איתם במצרים. החזיקו אותו, משפחה אחת עשירים,
דרך אגב, המשפחה הזאת היה לו הרבה בעיות. הם היו טובים והכל, אבל להם אז מכשירים של רדיו כזה, והיו מדליקים אותו, והרב לא היה רוצה לשמוע את השירים, כל הלילה היה מסתובב בחוץ. עד שהילד של בעל הבית יכבה את המכשיר שלו. שלא ישמעו אוזניו המכשיר הטמא הזה. היה צדיק גדול. העיקר, היה מלמד את התלמידים, יום אחד, למד איתם בסוגיה, בגמרא, את העניין הזה של כי יקרא כאן ציפור, והגמרא שואלת, מה יהיה הדין אם אדם ראה כן ציפור על ראש חברו? כן, יש שם זה ממש יונים דוגר על הביצים, על הראש שלו. היה שם אחד התלמידים עז פנים, איך זה כבוד הרב? זה דברי תורה ככה? אומר לו כן, הוא היה עדין עליו, יש כזה דבר. אומר לו כבוד הרב, עד שאני לא אראה בעיניי, לא מאמין. אומר לו יא חביבי, מה שכתוב בגמרא, דברי אלוקים חיים, יש כזה דבר. בינתיים, בא אחד התלמידים, לא היה כמה חודשים. אומר לו הרב, איפה היית? הוא אומר, כבוד הרב, אתה יודע איפה הייתי? במזרח הרחוק, על ההודו, ושם ראיתי, אני לא יודע איך קוראים להם, הקרנים, אלה שלא זזים כלל, ימין ושמאל, כל הזמן הוא עומד ככה, לא זז, שום דבר. ועליו, ראיתי כן, הוא לא שמע מה הם מדברים, ראיתי על הראש שלו, כן, של ציפורים, יונות, ויש שם זה אפרוחים, היא דוגרת עליהם, עד כדי כך ככה הוא פוסטמה, עומד ככה, ולא זז. יש להם כל מיני אמונות תפלות, עומד ולא זז. ואתה רואה, יש לו על הראש שלו, כן ציפור. ממש ככה. הוא מספר להם, אומר לו, אתה שומע? זה אתה שואל? ועכשיו מהשמיים עזרו לנו, בא זה בדיוק. ראיתי בספר אחר, הביא את המעשה הזה על רבי זעתיה, אבל הוא אומר שאחד עם כן ציפור נכנס לתוך הבית מדרש, על הראש שלו. והוא לא היה שם, לא שמע, סתם פתאום. במקרה נכנס. כל זה בשביל להראות לתלמיד, אין דבר נעלם ממך. כל מה שהתורה, כשאדם הולך בדרך השם, התורה, הכל כתוב בה, הכל מסודר בה. אז אם כן, מה אנחנו צריכים? להגיע עכשיו למסקנה. חודש אלול לפנינו. הנה יש לנו 25 יום של חודש אלול. עוד 25 יום, כולנו מוזמנים, שלחו מכתב, לכולם צו. יש בית משפט ביום א' בתשרי. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אין אחד שנמלט מהדין. ושם ידונו אותו, מה יהיה איתו, מה עם מבניו, מה עם אשתו, מה עם כל זרעו, מה יהיה עם הבריאות שלו, מה יהיה עם הפרנסה שלו, מה יהיה עם החיים היומיומיים שלו, וכן הלאה. כל מה שצריך לקרות באותו שנה, דנים אותו זמן. ועכשיו זה שעה גורלית. אז מי שמכין את עצמו לקראת השעה הגורלית הזאת, אז הוא בא, אם אדם מזמינים אותו סתם ככה, לאיזה בית משפט. שזה לא חיים ומוות. סתם איזה משפט, הכי הרבה ישימו אותו קצת בבית הסוהר. אתם יודעים מה שהוא לא עושה. הוא מוכן הכל לעשות, זה מטריד אותו. תופס לו את הראש. מוכן הכל לעשות רק שהוא יצא מהמשפט הזה. וכל זה לפני מי? לפני בהמות. מי הם השופטים האלה בכלל? הם שקרנים רמאים. לפני מלך בשר ודם. הכל עלו שקר. הכל שקר שקרים. אין אמת. שמה שמים אותו. יכול לתת שוחד גם להינצל. והוא, איפה הוא? וזה הוא חרועי. ומה יהיה? ומאות אלפי דולרים רק בשביל עורכי דינים שיצא זכאי במשפט.
זה לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע חביבי, מה הבעיה שלך? אתה תכין את עצמך, תחזור בתשובה. אני כבר אמרתי לך מה התרופה. שאתה תצליח במשפט, אני אמרתי לך מה תעשה. אתה רוצה אצלי לבוא להצליח במשפט? אמרתי לך בדיוק מה לעשות. תחזור בתשובה. תשתדל. אתה לא יכול על כל הדברים לחזור בתשובה? אבל מה שאתה יכול, בוא לדבר כך. מה אתה יכול לעשות? תעשה. אבל תקבל עליך. יעלו שמיים ירדו טובה, אתה לא עוזב את זה. אתה יכול כל יום ללכת תפילין, תקבל עליך תפילין. מה שלא יהיה, אתה לא מוותר על זה מהיום לעולמי עולמים. אתה יכול טהרת המשפחה, תקבל עליך. שבת, תקבל עליך. לא לדבר באמצע הלימוד, תקבל. כל אחד לפי מעלתו, תקבל עליו. יכול לבוא ביום הדין לפני השם יתברך. בוא נשאל, תראה. אמת לאמיתה, קיבלתי עליי בקבלה גמורה. בכללות אני אשתדל כל המצוות, אבל זה לא יהיה דבר כזה שאני לא אעשה. יעוד עליי בורא עולם. שני, את הדבר הזה קיבלתי עליי. לא יבחר לו דבר, אני אומר לך לא קשה. מה הוא יכול? זה עצה של מורנו ורבנו הרשש. דבר אחד יכול להיות בעד תשובה גמור. זה עורך דין הכי גדול ליום הדין. יבוא לפני השם יתברך. יבוא לשלם, אני בשר ודם. אני משתדל על הכל. אבל זה לא יהיה. אתה לא תראה אצלי יותר. גזל, אין אצלי יותר. גנבות, אין אצלי יותר. גמרנו. אני מתחרט. לא יהיה ולא יקום. משל, כל אדם לפי דרכו. זה עכשיו הזמן. אם יש דבר עכשיו יכין את עצמו, יכין. יגיע אחר כך ליום הדין, הכל מוכן. כולי היי ואולי. שהשם, איזה חסד עשה איתנו השם, נתן לנו את הימים האלה לכפר על עוונותינו. איזה חסד. צריך אדם לרקוד. רגע, לרקוד. השם יעזרנו על דבר כבוד שמו. שאיתה בלבנו חזק האהבה הגדולה הזאת. של תשובה ומעשים טובים. ונלך בדרך השם ולא נסור ימין ושמאל. נהיה עבדים נאמנים להשם יתברך. ויהיה לכל בית ישראל בכל מקום שהם. בעזרת השם שנה טובה ומבורכת. חתימה טובה והצלחה גדולה. וכן יהי רצון ולומר אמן. בחנניה בן הקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא לזכות. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל.